שאם אתה הולך בדרך נכונה, ואתה מתנהג יפה, ואתה מתנהג בדרך ארץ, למעשה חם, אתה נחה באמונה, אתה לא משקר. אתה עובד בעבודה שלך בנאמונה. הלו, מי שעובד באמונה, מי שעובד את הקדוש ברוך הוא, לא חייב ללמוד בכולל. מי שזכה להיות בכולל השרב, אבל מי שעובד, אבל בתוך העבודה הוא מקיים את התרי"ג מצוות, כשכותב הגאון מווילנה, אומר הגאון מווילנה, יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך, גדול הנאמר בנהנם יגיע כפיו יותר מירא שמיים כביכול, אומר הגאון מווילנה. זה לומד על ריבית. וזה לומד על משקלות, זה לומד דיני חושן משפט, וזה עושה אותם, הוא מקיים, אז זה גדול הנאמר בנהנה מי הגיע כפיו יותר מרשמיים, למה? אני לא בניסיון, אני רק לומד על שוש נגח את הפרה, אני רק לומד על ריבית. אבל אתה למצוא חרביצה בתוך העבודה בניסיון של ריבית, אתה מקיים את התורה, וואו, בוא נראה אותך כאן אח שלי, בוא נראה אותך איך אתה עומד בזה, מישהו בקש ממך הלוואה ארוכה טווח, מה, אני לא ארוויח כלום? מה, אני אתן לו $1,000, 100,000 שקל, ויחזיר לי 100,000 שקל? מה אני? הכסף עומד, אני מפסיד. לא, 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 שלי, לא עושים חשבונות כאלה. התורה ציוותה, אם כסף תלווה את עמי, את העני, מח לא תהיה לו כנושי, אל תפחד. הקדוש ברוך הוא מבטיח, אתה תקבל הצלחה, אתה תקבל ברכה, אתה תקבל הצלחה, אין, אתה לא, לא מפסידים מחסד. זה התורה שלנו. אז אתה הולך לעבוד, אז אתה יודע איזה קידוש השם אתה יכול לעשות שאתה מתנהג באמונה, אתה לא משקר. מילה שלך זה מילה. אתה קובע עם בן אדם, יש אנשים קובעים עם בן אדם ב-12, הוא לא בא בכלל. והוא מראש יודע שהוא לא יבוא, הוא סתם אומר לו, אני בא. איפה אתה? לא, לא יצא לי. לא, לא יצא לו. מההתחלה הוא לא כיוון בכלל לבוא אליך. רק מה, הוא לא רוצה שתיקח מישהו אחר, אז הוא אומר לך, אני בא מחר. אתה מתי אתה בא? מחר אני אצלך. גם מחר הוא לא בא. כמו פרעו. מדבר או לא עושה. מה זה הדבר הזה? רבותיי, זה חתיכת בושה וכלימה. אדם שמשקר, אין לו ערך עצמי, בושה וכלימה. אדם שמשוגל לבוא אליך הביתה ולהגיד לך, תשמע, אנשים צריכים להוציא תוכנית יצאת צדיק. איזה פדיחה יוצא למי שלא יצא צדיק? הוא לא יכול להוציא את האף החוצה. קלטו אותו שקרן. אני שואל אתכם שאלה, זה פה, כמה כבר רואים טלוויזיה? יש כאלה שלא קלטו את התוכנית, אפילו מי שרואה אולי אותו יום לא ראה, לא יודע מה, ומלא חרדים שלא רואים, שלא מחזיקים טלוויזיות. בעולם הבא, רבותיי, יצאת צדיק, זה לא אם תפסו אותך, זה בטוח תפסו אותך. שמעין אולי תפסו. זה עין רואה ואוזן שומעת, זה 24 שעות, המצלמה על כל אחד ואחד. אלה שמו לי ניילון על המצלמה, ששפכו עליה שמן, קרעו את החוטים. אר שלי זה מצלמה שהיא עובדת 24 שעות עם תרגום. עם תרגום מדויק גם על מה אתה חושב. וכל מה שאתה עושה בחדרים ובחדרי חדרים, בחוץ ובפנים, במוח, במחשבה, בלב, הכל זה איתך.